אשקלון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, זה לא סוד שאנחנו נמצאים כרגע תחת, לא יודע אם להגיד שזה מלחמה, אלא אנחנו אולי הפחות הנלחמים, אלא יותר המותקפים בשלושה חזיתות, ככה אמרו היום. גם בחדשות של הבוקר וגם בחדשות של הצהריים, אז להגיד שהמצב הוא נראה באופק טוב, אי אפשר להגיד, אבל אתה רואה שבתוך כל המצב הזה יש התחזקות מאוד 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 גדולה של העם שלנו, יש נהירה גדולה של, בוא נגיד, אולי לא המילה הנכונה זה חזרה בתשובה, אבל יש את הרצון ואת האנשים שמשאבים להתקרב לשם יתברך ומתפעלים הרבה יותר ומתחזקים הרבה יותר, וגם אנשים שנהיו גם באיזשהו המקומות אולי גם רחמנים הרבה יותר. לפני שנתחיל את השיעור, נגיד שכל השיעור התורה שאנחנו עושים פה היום יהיה לרפואה שלמה של אדל בת דקלה, רחל בת, יקלה השם ישמרה ויחיה, ישלח לה רפואה שלמה ובריאות איתנה, וייתן לה הקדוש ברוך הוא בעזר השם לקום ממיטת חוליה בעזרת השם, ושהשם יתברך ישלח לה רפואה שלמה, אריכות ימים ושנים, ושיזכו הוריה, סביה וסבתותיה לראות בכל הסמוכות הטובות שלה, אמן ואמן. ודאי. ליאן בדקלה לרפואה שלמה. אביגיל יאן בדקלה לרפואה שלמה. אוהד חיים בן אסתר. ואריה בן שולה. הקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה ורבירות איתנה. יניב בן יפה, וכל השמות שנגיד אותם, וגם בסוף השיעור אני אחזור על הכל שוב. הצילום והעריכה שיש לנו פה היום הוא מוקדש בעילום שם לעילוי נשמתו של יוסף בן שרה ויצחק שלום בן רחל, ולאבדיל בן החיים לחיים, לרפואה שלמה של הרב יחיאל מיכאל שטרן בן רחל. הקדוש ברוך ישלח לו רפואה שלמה, אמן ואמן. לצערי אני אגיד את זה שוב, וזה מתחבר ישירות לנושא של השיעור של יום, שמה שהכנתי אותו. לצערי, מי שיסתכל טוב טוב מה שקורה לנו בעולם, האנטישמיות גוברת בצורה שלא חשבנו שזה יקרה. אני אומר לכם את זה על עצמי לפחות. לא חשבתי שתהיה אנטישמיות כזאת גדולה מהמדינות שהיינו בחברותה איתם. מדינות שהיה בינינו קשר שהוא חברי גם. שאנחנו עזרנו להם והם לא עזרו לנו. למשל, מי היה מאמין שמטורקיה לפני שבוע יצא איזה תייר שהוא מחבל, שהוא דקר איזה חייל בשער הפרחים, וזה מה שהוביל בעצם לאמירה של היטלר ארדואן, שהוא אמר שהוא מפסיק את כל היחסים הדיפלומטיים מישראל מעתה ועד עולם, ואני אמרתי אמן ושלא נתקרב אליך יותר, כי טורקיה היא מדינה של כפויי טובה, ואמרתי את זה גם בכמה וכמה שיעורים שלי, שאותו השר הזה, זה שעלה לאותו דוכן וקילל את עם ישראל ואמר את מה שהוא אמר, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא שם לו דום לב והוא מת, שהמילים האחרונות שלו היו כללה ואז הוא קיבל דום לב, אני אמרתי שזה לא בגלל שהוא קילל את עם ישראל, זה בגלל שהם כפויי טובה, ומישהו כפוי טובה זה באמת יהיה הסוף שלו. מישהו בן אדם שהוא כפוי טובה, תדעו לכם, אלו אנשים שזה בעצם הסוף שלהם. וזה לא אני אומר את זה, זה שלמה המלך אומר את זה. סופם כללה, סופם שלא תמוש רע מביתם מישהו בן אדם שהוא כפוי טובה. והם היו הכי כפוי טובה שיש. ואם זה עכשיו הבאים, זה לונדון, עם אלפי אנשים שבאים ועושים לנו הפגנות נגד היהדות, אנטישמיות נוראה, ועכשיו זה אוניברסיטאות בקולומביה, ואני אומר לכם שזה הולך ומתעצם. אני שאלתי את עצמי למה זה קורה. שאלתי את עצמי למה הקדוש ברוך הוא בא ומראה לנו שהגויים כל כך שונאים אותנו. מאיפה מגיעה השנאה התאומית הזאת? למה זה קורה?
ועוד שיתהפכו עלינו עוד הרבה מדינות שלא רוצות איתנו שום יחס ושום קשר ושום כלום, לא רוצים לא מדובשך ולא מעוקצך ולא רוצים לך שום דבר, לא רוצים לך כלום, רוצים איתך, תהיה רחוק מאיתנו, שונאים אותך כבר. אני רוצה להגיד לכם איזה משהו לאחר שהפכתי בגמרא וגם במפרשים, שמזה מצים אני מתחיל את השיעור. אומרת הגמרא במסכת סוטה, אמר רבי סימון בשום רבי שמעון בר אבא, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. תדע לך, הקדוש ברוך הוא מראה לך ראי, הוא מראה לך בדיוק את מה שאתה, הוא מראה לך בדיוק, אתה רצית לראות מה זה שנאה אמיתית? בוא תראה מה זה שנאה אמיתית. רצית לראות מה זה ששונאים באמת? הנה תדע לך, זה אנשים ששונאים אותך באמת. אבל אתה יודע למה זה בא? בואו תקשיבו מה אלישר הקדוש אומר. אלישר הקדוש אומר על הגמרא, כי זה חסדו יתברך, זה החסד שהשם עושה, בפרוע פרעות, שאתה רואה פרעות בעולם, תוכחות על אבון מידה כנגד מידה, למען החי תן אל ליבו. אתה יודע, אתה יודע למה אתה רואה את זה? את כל השנאה התאומית הזאת ואת כל מה שיש בכל העולם? תדע לך, זה מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא שם לך כזאת עם הרע גדולה, עד עכשיו היית שונא אחד את השני. עד עכשיו היית עושה דברים איומים. הנה, עכשיו תראה בדיוק מה זה שנאה אמיתית. אתה רצית לראות מה זה הדבר הזה שנקרא שנאה? זאת שנאה. זה שהם מוכנים אפילו לעשות לך דברים קשים מאוד, שאתה לא מאמין. איזה מישהו אמר, המפגינים זה היה בחול, אמר, מי תן לי איזה תינוק יהודי ותראו מה אני אעשה לו. מה שחמאס עשו, אני לא רוצה להגיד את מה שהוא אומר, אבל הוא אומר את זה, הוא לא מתבייש אפילו, הוא לא מתבייש. שאלתי את עצמי, בונה, איפה הם היו כל השנים? מה קרה עכשיו? אומרת הגמרא, אתה יודע מה זה? זה מידה כנגד מידה. אתה שנאת פה. אתה שנאת את אחיך. אתה הראית לעולם מה זה שנאת אחים אמיתית. הרי שאלו את כל המחבלי נוקבה האלה, שאלו אותם, תגידו, מה קפץ לכם כל עכשיו לבוא ולהיכנס לעם ישראל ככה? מה היה? אחד מהחמש סיבות שהם נתנו וראינו מאות אם לא אלפים שנכנסו. אתם יודעים למה זה? ראינו שיש פילוג בעם, ראינו שיש הפגנות, ראינו שהמצב החברתי של עם ישראל קשה. אומר דוד המלך, תדע לך, שאין פרץ, אין יוצאת, אין צבחה. שאין פרץ בגדרות, שכולם מאוחדים, אין פרץ, אין יוצאת, גם לא תהיה צבחה. אבל שיש פרץ, יש יוצאת, יש גם צבחה. שאנחנו פרצנו את הגדרות של עצמנו, של העם שלנו, בתחום החברתי, בתחום המדיני, בתחום הדתי, אפילו בתוך הדת, אפילו בינינו לבין עצמנו, והכי גרוע, שזה הנושא של השיעור, אפילו בתוך המשפחה. כי מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו בא ומראה לנו פה, אבותיי, אני לא בא לתקן אף אחד, אני בא להראות לאנשים, בוא תראה מה התורה אומרת על זה. אתה יהודי, נכון? אתה יהודי? בוא תראה מה התורה אומרת על זה. לא באתי לתקן אף אחד, באתי להראות לאנשים, עונה, אתה יהודי, תראה מה השם חושב על זה. דברים שאתה לא חשבת אותם. ואני תמיד מזכיר לאנשים, מה קרה רק שבוע פה לפני השביעי באוקטובר? מה קרה רק שבוע לפני? שעשו ביום המקודש של הקדוש ברוך הוא, עשו דברים נוראים ביום כיפור. מה עשו לאנשים? לא נתנו להם להתפלל. והוא עושה את זה בשם היהדות. הוא אומר לך, אני יהודי יותר ממך. אני יהודי, אם הזקן שלך הרב, אני יהודי יותר ממך. למה? יש בזה תחרות? מי יותר יהודי ממי? מי יותר צדיק ממי? אין דבר כזה. לא יהיה גם דבר כזה. כי הדבר היחידי שאין עליו בעולם תחרות, זה רוחניות. יהודי שעשר שנים לא הניח תפילין, תקשיבו טוב רבותיי, עשר שנים לא הניח תפילין, בבוקר הוא קם והתגבר על עצמו והניח תפילין, הוא יותר גדול מזה שמניח תפילין כל יום. למה? כי הוא התגבר על היצר שלו. הוא התגבר בהתגברות גדולה. מי שמניח תפילין כל יום, התפילין כבר קופצות לו על היד לבד. הוא עושה את זה כי הוא כבר רגיל אולי כבר לעשות את זה. כן? זה לא כולם. אבל אין כזה דבר. ברוחניות אין כאלה דברים. שבוע לפני השביעי באוקטובר, שבוע רק לפני, אז הם חסמו לך את הכבישים, בסדר? למה הלכת לחסום להם גם את הקיבוצים? הקדוש ברוך הוא שונא את זה.
תדעו לכם, אנשים שאומרים, תראה מה עשו, מה, זה בגלל המסיבה, אחת ושמות, זה בגלל הבודה, זה בגלל הזה. אומרת התורה, לא, ממש לא. ממש לא, אומרת הגמרא במסכת גיטין. יש דבר אחד בעולם הזה שעושה הפרדה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שנאת חינם. שמביא פירוד לעולם, שמביא הסתר פנים, אומרת הגמרא, תדע לך, זה רק דבר אחד, שיש שנאה. שיש שנאה, הקדוש ברוך הוא בורח. ושהשכינה בורחת, שהקדוש ברוך הוא הולך, תארו לכם מי בא ממקום. כי אפילו במקומות מקודשים, בדברים איומים ונוראים, אני אמרתי, התפללתי גם על זה, אמרתי אחרי השביעי, אני אומר לכם, אני באופן אישי, באופן אישי אני אומר לכם, אני חוויתי טראומה נוראה, אפילו שלא הייתי באותם המקומות. לא הייתי שם. אבל איפה הייתי? הייתי בשיבות. אני הגעתי לשיבה, זה היה בנהריה, אילן, השם ישמור אותו, האבא, הזמין אותי לשיבה, לדבר דברי תורה. אני לא רוצה להגיד לכם, כמות ענקית של אנשים, לא יודע כמה היה שם, מאות של אנשים. קראו לילד מאור מאיר בן לידה, שם יקום דמו. בתשיעי לשביעי הוא התחתן, בעשירי לשביעי הוא נהרג. שמעתם? חודש הוא היה נשוי. פגשתי אלמנה, חודש הייתה נשואה. האלמנה והסבתא עומדים ביחד, אחת ליד השנייה, אחת ליד השנייה. אז הסבתא מדברת איתי, אז אני לא מסתכל עליה, ככה אני מוריד את הראש, אומרת לה, סבתא, הרב לא מסתכל על נשים. הרמתי את הראש, אמרתי לה, זה לא שהרב לא מסתכל על נשים, הרב לא יכול להסתכל על הצער שלה בעיניים. הרב לא יכול לראות את הדמעות האלה, הרב לא יכול להרגיש את הכאב הזה, הוא לא יכול. וכולנו שם התחלנו לבכות. האבא אומר לי, הבן שלי בחיים לא חילל שבת. השבת הזאת, החברים שכנעו אותו, הוא הלך. והלך. הרב שלו, זה שקידש אותו, עשה לו שם השכבה ובכה, וכל הבן הזה בכה. הוא אומר, איך לפני חודש עשיתי לך שבע ברכות, עכשיו אני אעשה לך השכבה. איך זה יכול להיות? הוא אומר, איך זה יכול? זה לא יכול להיות. אתה יודע איך זה יכול להיות? שיש שנאה תאומית. שאני שונא אותך בגלל הדעות שלך. שאני שונא אותך בגלל איך שאתה נראה. כואב לי לראות אותך עם כיפה. כואב לי לראות אותך מתפלל. כואב לי לראות אותך עם תפילין. הוא עושה זה בשם, הוא אומר, אני יהודי. זה לא יהדות. זה לא יהדות, רבותיי. הורים איבדו את הילדים שלהם. זה סיפור אחד שסיפרתי לכם מתוך 1,500 הרוגים. אמא, לזוג חיילים, תאומים בני 18, יושבת שבעה לבן שלה, באותו שבוע הודיעו לה שגם הבן השני שלה נפל. באותו שבוע. אמא אחת, אמא, הבת שלה תפארת, דתיים, עם כיסוי רוב, האמא. בכתה, אתם יודעים איך היא בכתה, היא אומרת לי, הבת, היא אומרת, הראו לי את זה באיזה, באחד מהסרטונים, הראו לי את זה. האמא בוכה, אומרת, חיבקתי את הבת שלי, אמרתי לה, אולי תלכי למסיבה, אולי זה, היא לא ענתה לי, ידעתי שאני לא הולכת לראות אותה יותר, היא לא חזרה הביתה. אומרת לי, הבת שלי, לפי מה שאני יודעת, היא לא מחללת שבת, היא פשוט הלכה, והיא הלכה ולא חזרה יותר. קהל קדוש, אל תתבלבלו, שלא יהיה לכם ספק. היה דורות בעם ישראל, היו רשעים גדולים. סליחה שאני אומר את זה ככה. מלך רשע, אחאב. כל יום היה מסיבת סמים. לא פעם בשנה. כל יום. מסיבות טבע. כל יום. שם לא מעניש. למה? מאוחדים. יוצאים למלחמות, מנצחים. לא. בדור של דוד המלך, מלא תורה, הרבה הרבה תורה, מלא. אבל לא מנצחים, למה? יש דלתורים. מה זה דלתורים? לשון הרע. הכפשות. זה הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אם יש לכם משהו שאתם רוצים להתחזק בו רבותיי, תתחזקו בבן אדם לחברו. בן אדם למקום חשוב, אני אומר את זה בכל שיעור שלי כמעט. שבת, תפילין, מקווה, חייב, אין מה להגיד. אפשר לדבר על זה שעות על היהדות, רק על הדבר הזה. אבל גם עכשיו שאנחנו נמצאים בתקופה הזאת, איזה מישהו אמר לי, ראית הרב הדתי הזה? ראית אותו? איך הוא מגלח את הזקן בספירת העומר? אמרתי לו, תראה צדיק שלי,
לגלח את הזקן בספירת העומר, יש מקומות בהלכה שהתירו, במקום צורך גדול, בדברים כאלה, התירו לגלח את הזקן. אתה יודע מה לא התירו? לא התירו לדבר על יהודי לשון הרע. לא התירו להכפיש אף יהודי. לא התירו לגלח מישהו עם הפה שלך. לא, את זה לא התירו. אתה יודע למה לא מתגלחים בספירת העומר צדיק שלי? בגלל 24,000 תלמידים של רבי עקיבא שמתו. על מה? שלא כיבדו זה את זה. שלא כילסו זה את זה. מה זה לא כילסו? לא פרגנו. לא הרימו. לא עשו אחד לשני טוב. אתם יודעים? שלא תתבלבלו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כמה טעימות מהעולם הבא. כמה טעימות שאנחנו נבין לקראת מה אנחנו הולכים. הגמרא במסכת שבת בדף למד אומרת, כמה שאלות שואלים את האדם שהוא מגיע לבית דין של מעלה. אתם יודעים מה השאלות ששואלים? תגיד לי, המלכת את חברך עליך? עשית אותו יותר גדול ממך? נתת לו להבין שהוא יותר גדול ממך? אין בחוכמה, אין בהכל. נתת לו להבין שהוא יותר טוב ממך בהרבה דברים? או שנתת לו להבין שאתה יותר טוב ממנו? או שהראית לו שאתה יותר טוב ממנו? גרמת לחברה שלך להרגיש שהיא טובה? זה השאלות ששואלים בבית דין. המלכת את חברך עליך? לא להתגלח לא להתגלח בספירת העומר, זה מנהגי אבלות. אבל שלא נשכח למה באו מנהגי אבלות האלה. חיפשתי בכל הגמרא כמעט. אני יודעתי, ולא מצאתי את רבי עקיבא, שהוא מדבר על התלמידים שלו. אני לא מצאתי. אתם יודעים איפה אני מצאתי שהוא מדבר עליהם? במדרש. המדרש אומר, רבי עקיבא, בואו, תקשיבו, מה אומר רבי עקיבא. במדרש רבה, קהלת רבה, פרק י' א', ורבי עקיבא אומר, 12,000 תלמידים היו לי, מגבת ועד אנטיפרס. אתם יודעים איזה, זה מקום בישראל, כאילו מהצפון עד הדרום, היו לי 24,000 תלמידים, וכולם מתו, נפטרו בפרק אחד, מפסח ועד עצרת. אתם יודעים כמה ימים זה? 50. תעשו 24,000 לחלק ל-50, זה 720 הלוויות כל יום. זה 720 אלמנות, זה עשרות אלפי יתומים. אתם יודעים למה? לא בגלל שלא הייתה תורה, הייתה מלא תורה, אבל לא כיבדו זה את זה. לא נתנו כבוד זה לזה. הכפישו זה את זה. דיברו לא לעניין זה על זה. רוצה להגיד לכם מה, איזה משהו. פעם היו אנשים הרבה מחליקים, הרבה מעבירים, הרבה יותר מהיום. אנשים היו הרבה יותר עם דעת ומיושבים ומתונים, הרבה יותר מהיום. כי היום אתה עושה עם בן אדם טעות, ישר רוצה לך מהות או עם איזה כלי. כלי זה במקרה הטוב, עם איזה שפיץ, עם איזה משהו. אין, היום כבר לא מחליקים יותר, רבותיי. היום אתה אומר משהו על מישהו לא במקום, הוא ישר מוציא עליך איזה פוסט. הוא ישר מעלה לך איזה משהו בכל הקבוצות. ראו איזה שכן עכשיו שהלך עם הכלב שלו, ולא שם לב. הכלב שלו עשה בלובי קטנים. מעלים את זה לא לקבוצה של הבניין, מעלים את זה לפייסבוק. בואו תראו את הבן אדם הזה, בואו תראו. הם לא יודעים, אומרת הגמרא, תקשיבו טוב. זה יותר גרוע מאבון אשת איש. תקשיבו מה אני אומר לכם. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. יורד לגיהנום ולא עולה. הכפשת אנשים. אמרת עליהם דברים רעים, תדע לך אפילו שזה אמת. אין לך חלק לעולם הבא. אם זה שקר, אוי ואבוי לך. זה הוצאת שם רע. אמת זה לשון הרע. תקשיבו מה אני אומר לכם. אמת זה לשון הרע. רבותיי, שלא תתבלבלו. אני מדבר על זה בהרבה מקומות. שלא תתבלבלו. אמת זה לשון הרע. אתה אומר על מישהו את האמת. מי שם לך להגיד את האמת? מי שם אותך להגיד את האמת על בן אדם להרוס את החיים? מי? יש מהיום... עלי אנשים, יוטברים, כל מיני כאלה, טיקטוקרים, שכל שנייה מעלים על מישהו משהו. עושים לו את החיים. מי שמך לעשות את זה?
וגם אם זה אמת, מותר להרוס לבן אדם את החיים כי הוא עשה טעות? עשה טעות, בסדר? איפה מותר מותר להרוס למישהו את החיים על זה? זה היהדות? ככה? אתה יהודי? זה דרכם של הגויים. זה לא דרכם של היהודים. כי גוי הוא עז פנים. יהודי שיש בו עזות פנים לעשות כאלה דברים, סליחה שאני אומר את זה, עברה ממנו כל היהדות. הוא עבר מן העולם. אומר ארוחות צדיקים בשער השנאה, מידה גורמת אבונות הרבה, כמו לשון הרע, כי השונא את חברו מספר לעולם בשנאתו, וכובל עליו, ותמיד דורש רע עליו, ושמח לעדו. קרא לו איזה משהו רע, אתה שמח. איזה יהודי אתה. קורא ליהודי אחר משהו רע, אתה צריך להיות עצוב. אתה צריך לספוג את שערו. כמו שהגמרא אומרת, הנושא בעול עם חברו. חברו. ואמרו רבותינו בגמרא, במסכת ערכין דף תדבב, שקול לשון הרע כנגד שלוש עבירות של יארג ובל יעבור. שמעתם? לשון הרע שמדברים על בן אדם זה יותר גרוע משפיכות דמים, עבודה זרה וגילוי עריות ביחד. שמעתם? למה? בואו תקשיבו. בעבודה זרה נאמר, אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה. בגילוי עריות נאמר, ואיך עשה הרעה הגדולה הזאת? בשפיכות דמים נאמר, גדול אבוני מנסו. ואילו הלשון הרע נאמר, יחרד אדוני כל שפתי חלקות, לשון מדברות גדולות. גדול, גדול, גדולה, בלשון הרע נקרא גדולות, כי זה הגדול שבגדולים. תראו מה מולידה השנאה. רק לעשות ולעשות רע לחבר שלך. למה? למה? חבר שלך קנה עכשיו רכב חדש. פרגן לו, אחי. חבר שלך עכשיו קנה דירה חדשה. פרגן לו. אל תגיד מאיפה הגנב הזה הביא את הכסף. אל תהיה כזה. אל תגיד לאשתך מה הוא בדין סטלטור, מאיפה הוא הביא בית ב-2-4. זה לא יכול להיות. בטוח הוא עושה איזה משהו שם ככה. אין, זה לא יכול להיות דבר כזה. למה לא? למה לא לפרגן? כל היהדות זה לפרגן, רבותיי. מפרגון בן אדם לא מפסיד. מזה שתהיה טוב לחבר שלך, אתה אף פעם אתה לא תפסיד. אני אגלה לכם עוד משהו שהזוהר אומר. אומר הזוהר שבן אדם נפטר מן העולם, לוקחים אותו עם המידות שלו לעולם הבא. אם הוא היה פה בעולם הזה גאפתן, גם בעולם הבא הוא יהיה גאפתן. אבל שם אין איפה להתגאות. נכון, הוא ללמעלה ביחד עם זה. אומרים לו, תחזור בתשובה, אומרת הגמרא. הוא לא חוזר בתשובה. למה רשעים אפילו על פתחי של גיהנום לא חוזרים בתשובה? למה הוא היה גאפתן? גאפתן בחייו, גאפתן במותו. הוא היה רודף נשים. בעולם הבא הוא גם ירדוף נשים. רק שם יש חתולות, אין נשים בדיוק. שם אין איפה לרדוף. אבל עם התאווה הזאת עולה למעלה. תדעו לכם, רוב השיעורים שלי, כמעט כולם, אני מדבר על שינוי המידות. קודם כל, כי אני צריך להשתנות. הראשון, קודם כל. כשאני מדבר, אומר רבי נחמן הקדוש, יש כזה משהו שנקרא אור חוזר. זה חוזר ביחד, זה קודם כל, זה משהו שהוא חוזר אליך. קודם כל זה בא אליך. וזה המטרה קודם כל של השיעורים. שבן אדם ישנה את המידות שלו. שבן אדם יהיה יהודי, אבל יהודי טוב. רבנו, תשאל את כל החברות שלי, אתה יודע איזה צדיקה אני? איזה צדיקה, נשמה, איזה צדיקה. איזה צדיקה, כל היום לשון הרע בוואטסאפ, איזה צדיקה. כל היום, למה, למה? אני שואל את עצמי, למה? את לא חושבת שמאחורי האישה הזאת יש משפחה? לא חושבת שמאחורי האישה הזאת יש לה ילדים, שהילדים האלה יום אחד זה יגיע לאוזניים שלהם גם, ונהרסו להם החיים? הפה הזה, רבותיי, זה כלי נשק גדול. אל תהפכו את זה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה לברכות. פה לתפילות. פה לפרגן. פה לקלס אנשים, להרים להם. לפרגן. אל תשתמש בפה הזה לרע. אתם יודעים איפה לומדים את כל מה שדיברתי עד עכשיו? בתורה. ולצערי הרב, יש הרבה אנשים שעסוקים היום בהרבה דברים חוץ מהתורה. קודם שיקח את הבן שלו בגיל 13-14, שכבר יש לו ראש, הוא מבין. קח אותו לשיעור תורה טוב. קח אותו לאיזה ערב כזה של הילולה
שהוא יראה מה זה צדיקים אמיתיים. קח אותו לאיזה שיעור תורה שילמץ הדרך ארץ, מוסר, ערכים. לאן הוא לוקח אותו? למגרש. איפה שאומרים שהשופט הוא בן של יונה וכל המקללות סביב האוזניים שלו. מה אתה חושב שהוא יצא? הוא יצא שונא או הפועל או מכבי חד ושלום בלב. וביום השואה יגיד שתהיה שואה לפלונית, הקבוצה פלונית. ביום השואה. זה מה שאתה רוצה ללמד את הבן שלך? זה מה שאתה רוצה להראות לו? שצריך להיות שואה לאיזה קבוצה אחרת ושנאה תאומית ומכות רצח בסוף המשחק? זה מה שאתה רוצה להראות לילד שלך? במקום שתראה לו. השתבח שם הולד שהשם הוא זיכה אותי. לקחת את הילד שלי יחד איתי להילולה. הייתי איתו ביחד, איך הוא שמח, איך רקדנו, איזה כיף היה לו. היה שם גם קפיצות של הילדים, הוא כל כך נהנה מכל רגע. שהוא כל פעם שואל אותי, מתי יש עוד פעם הילולה, מתי יש עוד פעם זה, מתי יש עוד פעם. למה לא? זה הדבר הכי טוב שיש בעולם. התורה זה הדבר, המקום הכי טוב שיש בעולם. אני שואל את עצמי לפעמים למקום שבו, למה אבא שבשמיים, למה אנשים סולדים מזה? למה אנשים לא רוצים לראות את זה? אתם יודעים למה? כי הם יותר מדי דבוקים פה בעולם הזה, במידות הקשות, ברדיפה אחרי הממון, בתאוות בצע אחרי הממון, בעליות עסוקים כל היום בשטויות ובאבלים. עזבו שאתם בזבזים את הזמן, חד ושלום, אני אומר, זה לא כולם. בזבזים את הזמן בטיק טוק ובשטויות האלה, כל היום הוא מעביר, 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 בלי הפסקה. אתה מעביר את הזמן, לך תהיה עם המשפחה שלך. במקום לי להתעסק בשטויות ובאבלים, לך תעשה כבר משהו מועיל עם החיים שלך. זה הדבר שאני אומר לכם, זה הרעה החולה הכי גדולה שיש, כי מזה מתחיל כל הצרות. שפה יש את כל השנאה. איזה מישהו שאל אותי, רבנו, זה היה ביום שבת, מה בא לראות טלוויזיה? אמרתי לו, טלוויזיה זה יותר גרוע משלושת העבירות הירג ובל יעבור ביחד. יש שם גם גילוי עריות, שם גם שפיכות דמי, ויש שם גם לשון הרע, ויש שם הכל ביחד. תתרחקו מזה. יותר טוב בשבילכם, אני אומר לכם, תרחיקו את האנשים, תרחיקו את האנשים שאתם אוהבים הכי הרבה מזה. אני אומר לכם, זה האסונות, חס ושלום, שלא יבוא על אף אחד יותר מעם ישראל שום דבר. ואנחנו כולנו פה, תמיד אנחנו נתבשר בבשורות טובות, אמן, תמיד. אני אומר לכם את זה מהלב שלי, שתדעו לכם את זה. זה לא, אפילו זה לא מהלב שלי, זה מהגמרה שמה היא אומרת. באבון נבלו את הפה, שבן אדם שונא את חבר שלו. נופלים בחורי ישראל, שונא ישראל, הגמרה אומרת, שונא ישראל בגבולות. אתם יודעים מה זה? בחיילים שלנו. בגלל שמישהו מדבר על מישהו אחר. תגיד לי, זה יעזור אם אתה... אם אתה תגיד באיזשהו מקום, בי, סליחה שאני מזכיר אותו, כן? לא רק הוא, ורק לא הוא, ורק כן הוא, ורק זה, ואתה רב עם האחיין שלך, ואתה רב עם דוד שלך באמצע השולחן. תגיד לי, זה יעזור? מה זה ייתן לך? אתם יודעים מה הגמרא אומרת? כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונים. אני לא מסכים עם הדעה שלך, נכון? אבל אותך אני חייב לאהוב. כי התורה צפתה אותי. אתם יודעים למה מתו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא הגדול, אבי אבות התלמוד? אתם יודעים למה? כי רבי עקיבא היה לו מוטו, היה לו הלכה. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. תאהב את חבר שלך. טוב, אתה לא אוהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, אתה לא אוהב אותו, בסדר. אל תעשה לחברך מה ששנוע לך. זה מה שהלל אמר. ואומרת הגמרא, ואמר רבי יצחק, ארבעה דברים מקרים גזר דינו של אדם. אומרת הגמרא, חד ושלום נגזר על בן אדם גזרה. אומרת הגמרא, יש ארבע דברים שהוא יכול לעשות ומתבטלת מעליו הגזרה. מעביר הקדוש ברוך הוא את הגזרה ממנו. ומה זה? אומרת הגמרא, צדקה, צעקה, זה תפילה, שינוי השם ושינוי מעשה. ומה אנו היום? בשיעור שלנו, זה רק היה הקדמה. אלי. זה רק ההקדמה. באנו היום בשיעור הזה לדבר על הדבר האחרון. אחרי הצדקה, אני בטוח שהמשפחה שפה נתנו לו מהצדקה. התפילות, בטוח שמתפללו. שינוי השם, הבנתי שהוסיפו לשם. נכון? גם שינוי השם עשו. אומרת הגמרא, הדבר הרביעי, שינוי מעשה.
אני לא חשבתי שאני אספר לכם את זה היום, אבל יש פה איזה משהו ש... הראה לי לפני שבועיים, התקשר אליי איזה בחור, אמר לי הרב, אני חייב שתשמע איזה משהו, מעשה שאתה חייב לדבר אותו ולחזק איתו את הרבים, בוא תראה מה זה הדבר הזה שאתם מדברים עליו בשיעורים שלכם, אם זה ביום, אם זה בלילה, בוא תראה מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה המידה כנגד מידה, מה זה הקדוש ברוך הוא מעביר את רוע הגזרה מהבן אדם, אני רוצה שאתה תראה מה זה. בחור בשם אשר כהן צדק, אני בכלל, אני לא סתם אומר את השם שלו, אני רוצה שגם מי שלא מאמין, אני אשלח אותו גם לבוא ולבדוק עם הבן אדם הזה. דיבר איתנו ואמר לנו, יש ילד בן 18, לא היה לנו ולא אף אחד מעם ישראל, שהוא חלה במחלה קשה, ובעקבות המחלה הזאת נצטרכו לקרות לו את שני הרגליים. מאז שקרתו לו את הרגליים הוא לא התעורר. עבר שבוע, עבר שבועיים, עבר שלוש שבועות, מאז הניתוח הוא לא מתעורר. אתם מתארים לעצמכם שבשלוש שבועות האלה מה עשו בשבילו? קבלות, שבת, צניעות, ציציות חילקו. הוא אומר לי, אפילו אני קיבלתי על עצמי ציצית, ואני בן אדם שלא שומר תורה ומצוות. בשביל אותו דוד ישראל אזולאי, שהוא יקום ממיטת חולי, הייתי מוכן לעשות הכל. והוא לא התעורר. אשר, שהוא לא רצה שאנחנו נזכיר את השם שלו, עומד בראש העמותה של בא בטוב, עמותה שמסייעת לאנשים שאין להם את היכולת הכלכלית, והוא אמר שזה בא לו פתאום באמצע התפילה או באמצע השיעור תורה. בבית חולים וולפסון הוא מספר, עלה לי רעיון. הוא אומר, בוא ניקח משפחה, שנפלה לגמרי מהרגליים, משפחה שהיא מעוטת יכולת בלשון המעטה, ונרים אותם חזרה לרגליים. אבל הוא אומר לי, הרב, שאנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה עד הסוף. זה לא נגמר באיזה סל, זה נגמר בזה שאנחנו אוספים מלא מלא אנשים, בעלי מקצוע, ומשפצים להם את הבית. וחוץ מזה אנחנו עושים להם קניות באלפי שקלים. הוא אומר לי שיצאתי משם, זה בדיוק... זה הדבר הראשון שהלכתי ועשיתי. מצאתי משפחה שהיא אימא חד הורית עם שני ילדים במצב על הפנים. והלכנו להם הביתה, ובאותו שבוע באנו ושיפצנו להם את הבית. ועשינו להם הכל ואספנו להם גם כסף. הוא מספר לי ככה. באותו יום שהלכנו להביא את הכסף לאותה משפחה, בדרך שקיבלנו את הכסף מאותו הסבא של הילד והלכנו להעביר את זה למשפחה, בדרך מתקשר אליי אבא של הילד ואומר לי, דוד התעורר, דוד איתנו, הוא פה, הוא מדבר, אתה יכול לבוא לדבר איתו. ואני אומר לכם, אותם המתנדבים של הלילה הקודם התפללו, בחרו, עשו שיעור תורה. אבל אני אומר לכם, לעניות דעתי, הדבר שהקים את הילד הזה זה מידה כנגד מידה שעשו. אתם רוצים לעשות מידה כנגד מידה, תמיד תעשו את זה ככה. איפה שפגמת, שם תעשה שלום. איפה שעשית רע לאנשים, תתחיל לעשות טוב. איפה שאתה חושב שהדבר הזה אולי לא יועיל, תדע לך, זה יצר הרע, זה יועיל. כי הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. המשפחה הזאת, העמותה הזאת, אמרה, דוד שלנו, הוא נפל מהרגליים. דוד שלנו, אבל אנחנו עכשיו נעמיד משפחה אחרת על הרגליים, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ימיד אותו על הרגליים. וזה מה שהיה. קהל קדוש, זה עם ישראל בתפארתו. ככה עם ישראל מתנהג. ככה עם ישראל תמיד מתנהג והתנהג בשעה צרה. תמיד. תעזור לאנשים אחרים, תרים אותם. אל תפיל את הבן אדם עוד יותר. אל תשמח לידו של החבר שלך שהוא נפל. למה? הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. תמיד זה יהיה ככה. לפעמים אני שואל אנשים, תגיד לי, למה אתה עושה את זה? אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו שאולי אמרתי, אולי אני לא אספר אותו, אבל אני אספר אותו פה. הייתי באיזה שיעור לפני שלושה שבועות, זה היה ברחובות. יצאתי משם, בא לאיזה מישהי,
אומרת לי, הרב, מה שדיברת זה פשוט פגעת ביבול. אמרתי לה, מה זה? אומרת לי, תראה, היינו בשולחן שבת, כל המשפחה, אחי, שיהיה בריא. הוא היה אמור, מה זה היה אמור? הוא מתחתן עוד יומיים. ובשבת האחרונה היינו כל המשפחה ביחד, והוא זרק איזה מילה לא במקום לבעלי לעתיד, ואני הגפתי לו, ונהיה בלגן, היסטרי, אל תשאל. הרב, אני לא רוצה להגיד לך, בלגן שאתה לא מאמין, בשולחן שבת. מה עכשיו אני עושה? אנחנו לא מדברים מאז. הוא אמר מילים קשות, אני אמרתי מילים קשות גם. כי איך הוא מעיז לפגוע בו בבעלי לעתיד? ונהיה סלט אחד שלם. אתם יודעים מה שאלתי אותה? תגידי לי, איפה החתונה? היא אומרת לי, בנס ציונה, כמה מוזמנים יש? היא אומרת לי, 500, משהו כזה. למה, אתה רוצה לבוא? אמרתי לה, לא. היא שואל, למה אתה שואל הרב, למה? אמרתי לה, לא 500, 400. לא 400, טוב? 350. את לא מגיעה לחתונה. 350 אנשים שואלים את אבא ואימא שלך, כל האירוע, איפה את? איפה היא? איפה פלונית? איפה פלונית? איפה פלונית? מה קרה? היא מרגישה טוב? הכל בסדר? הם בחיים לא ישכחו את האירוע הזה. במקום שזה יהיה היום הכי שמח בחיים שלהם, זה יום הכי עצוב בחיים שלהם. אל תחשבי על עצמך. תחשבי על ההורים שלך. אנחנו לא חושבים מספיק, רבותיי. אנחנו עסוקים באגו ובכבוד שלנו. בוא נה, שאנחנו בריב. זה לא אנחנו בריב. זה כל המשפחה בריב. זה אין שולחן שבת כמו שצריך. זה אין חגים כמו שצריך. זה אין שום דבר כמו שצריך. אין כלום כמו שצריך. זה אח טובה את אח שלו בבית משפט. זה אחות טובעת את אחיה, עומדת איתו ליד שופטים על 4 דונם אדמה. על 2 בתים בכפר שמריהו. הנה תזכרו מה אמרתי לכם רבותיי, את מה שהרבי הקדוש, רבי אהרון רטה הגדול, מה אומר? שבאו אליו האחים לאיזה דיון. תדעו לכם, הוא אומר להם, לא האדמה שלכם, אתם של האדמה. אתם תגיעו בסוף לאדמה הזאת, אל תריבו על אדמות, אל תריבו, אל תריבו, אני מתחנן אליכם. הכללה של העולם זה הכללה של בין אחים. הכללה הרובצת של העולם זה העולם הזה התחיל ברצח של 2 אחים, רבותיי. ורבי נחמן כותב שכל יישוב העולם הזה זה להביא שלום, אחווה ורעות בין האחים, זה התיקון של העולם. אני אומר לאנשים, אל תריבו בתוך המשפחה. זה הפירוד הכי גדול שיש בעולם. זה הדבר הכי קשה שיש. הרב, ברכה הרב. ברכה הרב. כפרה עליך. אני ברכה, אני לא צריך ברכה הרב. אתה לא צריך ברכה. אמר רבי שמעון בר חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אתה יודע מה הברכה הכי גדולה בחיים? שלום. לא פירוד. אתה יודע מה יביא לך ברכה ואושר נצחי ורפואה שלמה ובריאות איתנה ונצח? שלום. אל תחפש בבות שלא רחוקים מפה מאשקלון בדרך לשים להם שם שטרות על שטרות. אל תעשה את זה. לך תעשה שלום, לך תבקש סליחה במי שפגעת, או אם זה אח שלך, או לא, אבל הוא התחיל, לא, אבל הוא אמר, לא, אבל הוא זה, איזה בושות. ואם ההורים נפטרו חד ושלום, זה צער פי 500 מזה שהם חיים. תזכרו מה אמרתי לכם, ככה כותב הזוהר פנחס, תזכרו מה אמרתי לכם, ההורים לא בעולם הזה, הם יותר בוכים מאשר שהם היו פה. זה לא אני אומר את זה, זה רבי שמעון בר יוחאי הגדול. אני אומר לאנשים, אף פעם, אף פעם, אף פעם, אל תריב. טוב, אני ואחי לא מסתדרים. כל שולחן שבת יש קצת חיכוכים,
אתם יודעים מה אומרת התורה? אל תשבור את הכלים. אל תתנתק. בחיים לא. אל תתנתק. אל תהיה תמוד נפשי עם פלישתים. אל תהיה הרס עצמי. תתרחק. קצת. תתרחק. מה הרב, אני לא אבוא לאמא שלי שבת? לא. שבת אל תבוא. ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, מוצא שבת תבוא. אבל אם אתה יודע שיש מחלוקת? לא. אמר הקדוש ברוך הוא, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב. אמר אדוני רפואתיו. אתה יודע מה רפואה טובה? שלום שלום למי? לרחוק. קודם כל תתרחק. אף אחד לא אמר לך לחתוך בבשר החי. רבותיי, לחתוך בבשר החי זה הכללה הכי גדולה בעולם, רבותיי. תקשיבו מה אני אומר לכם, זה לא אני אומר, זה התורה צועקת את זה. זה התורה אומרת את זה. תעשה שלום. אתם יודעים מי הכי סובל שהאחים רבים, שהילדים רבים? ההורים. אבלות של 22 שנה, יעקב אבינו על הבן שלו, שהאחים מחרו אותו. אתם יודעים מה זה אבלות של 22 שנה? הוא לובה שק, הוא לא שותה יין, הוא לא אוכל בשר, אין אירועים, אין מנגינות, אין שמחות, אין חיים. למה? בגלל שהאחים רבו. בגלל שאח מוכר אח. באו אליו, אמרו לו, אבא, נולד לי נכד. לא, יוסף לא פה כפרה. אבל לא, אבא, אני מתחתן. אני שמע, הבן שלי לא פה. הבן שלי לא פה. לא פה, אין לי חיים. אתם יודעים מה זה התורה הזאת? זה לחבק, זה לאהוב. תביאו לשמיים, תביאו למים שם, תביאו למים. תביאו למים, תביאו. ולכן אני אומר להרבה אנשים, וגם להורים שיש פה, וגם להורים, לילדים שיש פה, שעוד מעט יהיו הורים. אל תעשו לעולם איפה ואיפה בין הילדים, בחיים לא. אף פעם אל תעשו לילד הזה כן, ולילד הזה לא, ולילד הזה לא, ולילד הזה כן. אף פעם לא. למה אומרת הגמרא? ואמר רבי מחסיה בר חמה, אמר בר גוריה, אמר רב, לעולם, אל ישנה אדם בינו לבין הבנים. אף פעם אל תיתן לילד הזה יותר, ולילד הזה פחות, ולילד הזה פחות, ולילד הזה יותר. אף פעם לא. הנה, הגמרא אומרת את זה אפילו. למה? שבשביל משקל שני סלעים מילת, 50 שקל, של צמר משובח. צמר של כותונת פסים, שעשה יעקב ליוסף, ונתנו את זה במתנה, ליד האחים. אתה רואה? אני אוהב אותו. אני מת עליו. זה הבן שלי. בני מחמדי! נתגלגל הדבר, נתקנו בו אחיו, וירדו כל עם ישראל למצרים. אמוש. על מה? על זה שאבא אחד אמר להם בפנים, ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, ויסנאו אותו, ולא יכלו דברו לשלום. שמעתם? אבא אחד נתן לבן שלו, אהב אותו ביותר מדי, ולא יכלו דברו לשלום. נהיה פה חם, מה אלי? נהיה פה חם. נהיה פה חם. איזה אור, הלוואי אני אצליח להדליק את האור. שבח הבורא והתעלה שמו. השם ישלח לך ברכה והצלחה. ניתן לך כלבבך הטוב. וכל עשתך ימלא. ניתן כל משול דיבך לטובה בעזרת השם. שהקדוש ברוך הוא ישלח לבת הנפלאה שלך רפואה שלמה. בריאות איתנה. ניתן לכם לשמוח בכל הסמוכות הטובות שלה. ותזכו לראות בחופתה בעזרת השם. ושהשם יתברך, ייתן לכם ברכה והצלחה, אמן ואמן. רגע, אז אתה הדלקת את המזגן? לא, זהו, אז אתה... עושה. גדול העושה יותר מן המעשה. איי, איי. אני אגיד לכם משהו. אומרת התורה, אומרת זה שלמה המלך, אומרת זה גם אורחות צדיקים. אם תרצה שחלילה ישנאיך חבריך, בקרהו תמיד. אתה רוצה שהחד ושלום, שהחבר שלך ישנא אותך,
שהבעל שלך ישנא אותך, שאשתך תשנא אותך, מה תעשה? כל הזמן תבקר אותה. תגיד לה במה היא לא בסדר, כל הזמן תבקרי אותו, תגיד לו במה לא בסדר. אומר שלמה המלך, מיד השנאה מתחילה לבוא. שנאמר, עוקר רגליך מבית רעיך, פן ישבעך ושנאך. מה זה הבית שלך? זה אתה. אף פעם אל תעיר למישהו יותר ממה שלא צריך להעיר לו. אף פעם. תמיד זה ככה. רוצים שיאהבו אתכם אנשים? תפסיקו להעיר. אף פעם אל תעירו. אל תעירו אף פעם לאף אחד. אני השתבח שמולד, עשיתי צבא. אל תראו אותי ככה, כן? הייתי 11 שנה בצהל, עשיתי צבא. יש אחד שכולם לא גיצונים אותו או לא אוהבים אותו. מי זה? הרס"ר. למה? הוא כל הזמן מעיר. הוא כל הזמן מבקר. יש ביקורת אקה, יש ביקורת מבס, יש ביקורת אוקטה, לא, כל הביקורות יש. למה? כל הזמן הוא מבקר. אל תבקר. אל תגיד, זה רק כן, זה רק משהו ש... כן, אני לא אומר שחד ושלום באים וישנאו אותו על זה, כן, אבל זו הדוגמה הקלאסית. לבן אדם שחד ושלום, שלא ישנא אותך אף פעם מישהו, אל תבקר, אל תעיר. מה, אבל הרב, היא זה, נכון, היא זה, אבל אל תעיר לה. אל תבקר אותה. וגם לבקר מישהו יש דרך. וגם להוכיח מישהו יש דרך. איך עושים את זה? ואני אומר את זה ללא מעט אנשים. אתה רוצה? הנה, הוא שומע, הוא שומע את זה? שומע? יופי. עכשיו באמת. אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב מישהו באמת? תראה אם כל דבר שהוא עושה קטן זה מפריע לך. אם זה מפריע לך, אתה לא אוהב אותו באמת. אתה לא אוהב אותו באמת. אבל כל דבר שהוא עושה, גדול אפילו, זה לא מפריע לך, אתה אוהב אותו. כי אתה לא מסתכל על המעשים שלו. אתה אוהב אותו. אתה מסתכל על מה שהיא, לא על מה שהיא עושה. את אוהבת אותו בגלל מה שהוא, לא בגלל מה שהוא עושה. למה? אני אתן לכם איזה עוגמה כזאת יפה. לפני פסח, היה איזה בעל אחד, שקנה מקרר לבית, סמסונג חדש, 18,900, עם כל השכלולים, כל השכלולים, טריקה שקטה ומסכים לד ומצב שבת ומצב חגים ומצב רמדאן להבדיל, כל המצבים, הכל, ויש פסים של לד מסביב, הכל, 10. עובר חמישי, עובר שישי, עובר שבת, הוא רק חושב על ה-18,900 שהוא העביר, כולל מע"מ, כולל הובלה. עכשיו הולכים לעבוד כדי להחזיר את זה. יום ראשון בבוקר, הוא על הרכב, על המסעית, מתקשרת אשתו. בוכה, מה זה בוכה? בוכה, דמעות שליש. מה קרה כפרה, מה קרה? אל תשאל מה קרה, מה קרה? רציתי להחזיר את הסיר של הקוסקוס, והסיר של הקוסקוס נפל בום, והתנפץ המסך לד החדש של המקרר, וזה, והיא בוכה, וזה. אם הוא אוהב אותה, מה הוא צריך להגיד לה? פרה עלייך, לא קרה שום דבר, את בסדר? כן. הילדים בסדר? כן. כל כפרה בעולם, לא קרה לך שום דבר, הכל טוב. גם אותו דבר שאישה שנכנסה עם האוטו שלך, היא באה, אתה בא, אתה רואה שריטה. מהזה עד הפגושת הזה. רגע, אתה ישר צריך לחשוב, רגע, שנייה. אולי השריטה הזאת, במקום שבאה, שלא תבוא על הילד שלי, תבוא על האוטו, כפרה. למה? את מי הוא אוהב? את הילד. את מי הוא אוהב? את אשתו. כל דבר קטן שמפריע לך בבן אדם, תדע לך. אם כל דבר אתה מעיר לו, מכילה, אולי אתה לא שונא אותו. לאהוב אותו, אתה בטח לא אוהב אותו. למה כל דבר מפריע? הכי קטן שיש. ככה תדע את מי אתה אוהב באמת. מחלה שמסתובבת עכשיו בעולם, יותר גרועה מהקורונה, יותר גרועה מהרבה מחלות שאני מכיר, זה דבר שנקרא הורים שמתערבים לילדים שלהם בחיים. הורים שבמו ידיהם הורסים לילדים שלהם את החיים. במה? שהם מתערבים. טוב, כל עוד הוא היה בבית, אתה עוד יכול להתערב לו, בסדר? היא עזבה את הבית כפרה, היא כבר התחתנה עם בעלה. אי אפשר להתערב להם יותר. אם תתערב להם בחיים, תדע לך, זה יהיה מקרה אבוד. ואני לא אומר שלפעמים הילדים לא אשמים בזה לא פחות, כן? שלא תבינו אותי גם שזה משהו שהוא לא נכון.
הוא רב עם אשתו, פיצוצים, בלגן, איפה הוא הולך לישון? אצל אמא שלו, חמור! אתה חמור! אתה חמור! למה אתה חמור? למה? עכשיו אמא שלך מתחילה לא לאהוב את מי? את אשתך. למה? הוא שרה לבן שלי, אני אוציא לה את שתי העיניים, אני אוציא לה. למה? היא סילקה, היא דיברה לו יפה, היא גיטפה. שף, סתום את הפלך, תישן באוטו. מה אתה מערב את אמא שלך? מה אתה מערב את ההורים? מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתה מערב את אמא שלך בכוח בחיים? אל תעשה את זה! אתה עושה שמות! אתה לא יודע מה אתה עושה אפילו. לך תישן אצל חבר, לך תישן באיזה חנייה, אל תישן אצל אמא שלך, כי אתה גרמת לה להתערב לך עכשיו בתוך החיים. אתה לא יכול לבוא לישון אצלה יום, יומיים, שבוע, שבוע, נגיד לה, אמא, אל תתערבי. מה זה אל תתערבי? תלך מפה אז, אל תתערבי. מה זה אתה לא חוזר הביתה? איזה מין אישה, איזה... ואת מתחיל סלט, המטבוחה, עם טבחה וכל הבלגן. למה? כי אתה עשית את זה. אבא, אבא. מה קרה, מה קרה? אבא, אבא. הבת מתקשרת לאבא שלה. אבא, אבא. מה קרה, מה קרה? זה מומי. מה קרה עם מומי? הוא אמר לי שאני מטומטמת. באמת מטומטמת. את באמת מטומטמת. מה את מתקשרת לאבא שלה? מה את עושה? מה עכשיו אבא שלך יעשה למומי? הוי, הוא יפגע בבת שלי? מי שיפגע בבת שלי יוציא לו את העיניים. איך זה קרה? את עשית את זה. את עירפת את אבא שלך. אתה עירפת את אמא שלך בסלט של המטבוחה. עכשיו פה זה שהילדים עושים את זה. אבל יש הורים. זה בדיוק הפוך. היא רואה את הבת שלה עם סמלה חדשה, עם איזה סרט כזה יפה על הראש. מה זה? זה מומי קנה לי. יפה. ומה זה הסרט הזה? היא קצת מתחזקת, זאת אמא, 7 באוקטובר וזה, קצת התחזק. הוא גם משתלט עלייך, איזה יופי. הוא גם עכשיו נהיה שר, הוא אמר לך שים את זה? כן, מה זה לא יפה, הוא קנה לי גם סמלה. זה מתחיל בסמלה, ואחרי זה עובר לכיסוי, וחצי כיסוי וכיסוי מלא, ואכלנו אותה. והפסעתי אותך. איזה טיפשה האמא הזאת, סליחה שאני אומר את זה, אני לא אומר את זה אף פעם. למה את מתערבת לבת שלך בחיים? למה את הורסת לבת שלך את החיים? הבת שלך מאושרת? כן. גם אם היא יחיה באונלולו, את צריכה לשמוח. רחוקה ממך, היא מאושרת? כן. זה הנחלה. זה היופי שבדבר, שהיא מאושרת סוף סוף. אתם יודעים כמה זוגות למאושרים יש? אתם יודעים כמה זוגות למאושרים יש? לא שמחים, לא אוהבים. כבר עבד אהבה, עבד הכבוד, אין כבר כלום. בת שלך שמחה? תהיי מאושרת. עם הבחור פלוני, יופי, הגעת לנחלה, תשמחי. היא לא עזבה אותך, חס ושלום. מה פתאום? להפך, את רואה שהיא שמחה, שהיא מחייכת. אז זה בחור אחד מנס ציונה, אשתו התקשרה אליי. בוכה. הרב, אבא שלי עושה לנו את המוות. למה? נולד ילד עכשיו, מה הוא אומר? רק אני יושב סנדק. למה? למה רק אתה? הבן נולד ראשון, צריך לתת לאבא של אבא. ככה זה ההלכה, ככה זה גם המנהג. אומר לי, הוא כבר ישב סנדק 3 פעמים. אבא של הבעל שלי לא ישב סנדק עדיין. מה עכשיו עשית? סלט. היא על הכבוד, היא על הגאווה. סכסכת בבני הזוג. במקום שיהיה סמיך... השיא של השמחה של העולם, שבא נכד חדש לעולם, מה עשית? תוגה. מה עשית? בלגן. למה? כי אתה מתערב. מישהו שהוא סנדק, נותנים לו להיות סנדק, מכבדים אותו, לא לוקחים את הכבוד בכוח. אין כבוד בכוח. אין כזה דבר כבוד בכוח. אבותיי, אני אומר לכם, כל השיעור הזה, עד המזגן זה היה מדם ליבי. הדלק המזגן, התחלנו קצת יותר ככה להשתעשע. אבל אני אומר לכם, מכל הלב שלי אני אומר לכם את זה, שכל הדברי תורה שאני תמיד, שאומרים לי, אבל לפעמים למה אתה צועק? אני צועק כי זה כואב לי. אני
היא צועק, אני רואה את האום מדמעות בעיניים, וזאת שם בוכה, אז זה כואב לי. אז אני צועק. אני רואה את האום שקצת עיקם את ה... כי אולי באתי ואמרתי איזה נקודה, שאולי זה בא ופגעתי בו בול, שזה בדיוק עליו, וזה בדיוק במשפחה שלו, וזה בדיוק הוא. ואני אומר לכם, אבותיי, כל השיעורי תורה שלי, זה על מנת שנשתנה, שלא נהיה ביקורתיים אחד כלפי השני, שנבליג, שנעביר, תהיה בדיל ויעבור, תבליג, תחפף, החיים קשים גם ככה, אנחנו במצב קריטי גם ככה, אנחנו לא יודעים מה ילד יום. מישהו חשב שאיראן תראה עלינו טילים? בסיוט שלנו לא חשבנו שזה יקרה. איזה עוז, איזה תעצומות. איזה עוז כזה יש רק לגויים. אין לנו עוז כזה. ואיזה אין זה אומץ לראות עלינו, וירו. מישהו חשב שזה יקרה? מבטיח לכם, אף אחד פה לא חשב על זה. אבל זה הכל אותות מהשם. הכל זה אותות מהשם, על מנת שנשתנה. דרום, 4 חיילים נהרגו. צפון, עוד 4 חיילים נהרגו. אתם יודעים, פעם שזה חייל היה נהרג, כל האימהות בבניין היו בוכות. כל האימהות היו מדברות על זה. שמעת חייל נפטר, שמעת חייל נפל. היה כואב הלב. לא כואב לאנשים הלב יותר. לא כואב לך הלב על מה שאתה שומע. לא כואב לך הלב. אם הייתם, חד ושלום שלא תהיו, כן? שתהיו רק בזיכוי הרבים. אבל אם הייתם במשבצת שלי, בדברים שאני שומע יום-יום שעובר על אנשים, נכון שנסענו היום בדרך לפה, מי שהלכה עם ערבי, נולדו שתי ילדים, אל תשאלו איזה בלגן, לא יודעים מה לעשות עכשיו. אתם לא מבינים באיזה סיטואציה עם ישראל נמצא. אני אומר לכם, מהלב שלי, תשתנו. תקבעו על עצמכם להשתנות. תקבעו על עצמכם, ואני אומר לכם את זה עוד פעם מהלב, בשביל הילדה הזאת, להשתנות, לעשות שלום, לחבק, לאהוב. יש לך מישהו שאתה בריב איתו, לך תחבק אותו. שלח לו איזו הודעה, קצת לבבות. אחי, הייתי לא בסדר. אפילו שהוא היה לא בסדר. וואלה אחי, אני מצטער. אבל הרב, הוא לא ידבר. אתה מהצד שלך תעשה. קדוש ברוך הוא מחפש שאנחנו מהצד שלנו נעשה. לא שהוא יגיב. ההוא יגיב זה איראן, זה חיזבאללה, זה חמאס. לא. אנחנו עם היהודי. אנחנו קמים ועושים שלום. כתוב על משה ואהרון, ויקום משה ויקום אהרון. קמים לעשות שלום. ראו את יתרו? גוי. בוא אחי, בוא. חיבוקים, נשיקות, יושבים, אוכלים לחם ביחד. בוא. זה עם היהודי. ויקום משה לעשות שלום עם קורח. קמו דותן ואבירם, בוא נלחץ את היד, הוא אומר לו. בוא נלחץ את היד. אומר לו, לא עושה איתך שלום. לא עושה איתך שלום, אין בעיה. מי שיתקרב לאוהל שלהם ייפול בתוך הבור. התרחק משה רבנו, מה אמר? ויפלו הם וכל אשר להם חיים שעולה. למה? לא רצו לעשות שלום. כוח ועדתו, בדיוק. לא רצו לעשות שלום. כל השיעור לא דיברת. למה לא דיברת? אתה אומר איזה מילה, היית בא לי, ידי קצת יושב, מדבר איזה משהו. כוח ועדתו. מה אני אומר לאנשים? אל תחפש רחוק, קרוב. קרוב זה השלום. קהל קדוש, אני מקווה שהמסר הוא עבר. אני מקווה שלא לחינם חד ושלום אני באתי לפה את כל הדרך עד לפה. אני מקווה שהדברים שדיברתי כמו שהם יצאו מהלב, הם נכנסו ללב של כולם פה. ושום פעם אני אומר את זה, לא בשבילי באתי לפה. באתי קודם כל בשביל הקדוש ברוך הוא. להגדיל תורה ולהדיר, להשתדל ולנסות לחזק עוד מישהו כמו שאני מתחזק מהתורה הזאת. כמו שאני מדבר מהתורה הזאת. לא בשבילי אני בא לשיעורי תורה. אני בא בשביל לבוא ומה שאני משתדל ללמוד, אחרי זה בעזרת השם, השם יזכה אותי גם אולי ללמד.
זה מה שאני משתדל, זה השיעור התורה. לבוא ולדבר שאנחנו חייבים, זה לא זכות, חייבים להשתנות. למה? אמר רבי יצחק, הדבר הרביעי שמעביר את רוע הגזרה זה שינוי מעשה. שאתה משנה את המעשה שלך. מהיום הייתי אויב שלו, עכשיו אני נהיה אוהב שלו. איך? מעל הטבע תעשה. אם אתה תעשה מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא יעשה בשבילך מעל הטבע. אני אומר להרבה אנשים, אשרי איך שאת שמה כיסוי ראש. מלא שיעורים אני אומר את זה. אמרתי את זה גם בשיעור, גם בסמינר שלנו האחרון שהיה, שעשינו אותו, זה היה באליכין. אשרי איך שאת שמה כיסוי ראש, כל הכבוד. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשים גם את הכיסוי על הפה. שלא נדבר דברים שלא צריך לבוא ולדבר אותם. שלא נחפיא, שלא נבזה. אשריך, אשריך, אתה שם שני תפילין, רבנו טעם, אשריך, כל הכבוד. אבל הפה הזה, שלא הדבר הזה ידבר גדולות, שהפה הזה לא יחרוץ, לא יחרוץ, לא יחרוץ גורלות, שיחרוץ רק לדברים טובים. כי הפה הזה לתפילה ניתן. הפה הזה, לכל האוכל פה, זה לברכות. לברך את חבר שלך, לחבק אותו. להעניק לו בשעת צרה, להיות איתו. זה מה שהתורה מלמדת אותנו. בראש ובראשונה אני רוצה להודות לאלי היקר שהזמין אותנו לפה, שאנחנו כבר בקשר הרבה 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 זמן, והוא מתייעץ איתי המון, והוא מתחזק, השתבח שם מולד, הוא בשלבים של התחזקות עכשיו, שהשם יתבח ישלח לו ברכה והצלחה, רפואה שלמה, בריאות איתנה, שלום בית אמיתי. מתוך אהבת תורה, עירת שמיים, שבעזרת השם יהיה ידה קלה בעזרת השם, ידה קלה בעזרת השם. וכל מה שאני מאחל לעצמי בזיכוי הרבים, אחל לך שיהיה לך פי אלף יותר מזה. ושכמו שהיום אתה באת ואתה זיכית, אפילו אולי רק שני אנשים, זה עדיין רבים, כי שניים הכי קצת זה ברבים שתיים. ואני רואה שעשית אפילו הרבה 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 יותר מזה. שהקדוש ברוך הוא ישלח לך את כל הטוב שבעולם, לך ולכל הבית הקדוש הזה ולכל המשפחה פה, ושיגן הקדוש ברוך הוא עליך, על זה שאתה אוהב כך את הילדה הזאת, ושאמרת לי שאתה מוכן לעשות הכל מהכל בשבילה, העיקר שיהיה רפואה שלמה ובריאות איתנה, ושהבדנו לפה גם כמה ספרים, גם של שבת, גם של הלשון הרע וברכת המזון וקריאת שמה וגם ציציות. מישהו שיש פה בקהל הקדוש שמוכן לבוא ולקבל על עצמו ציצית לרפואת הילדה הזאת, שאגיד, אני אתן לו עכשיו. יאללה בוא, אתה הראשון, תביא לי משם ציצית אחת. אשריך, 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 אשריך. זה לא מברכים על זה, אומרים על זה ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. אנחנו מאמינים ומאמינים. מי עוד רוצה ציצית רבותיי? ואין לו. מי עוד רוצה ואין לו? יש פה לכל מי שזה ירצה גם ספרים, גם כל מי שירצה פה, יש פה גם ספרים, יש פה הכל. יכול לקחת באהבה גדולה ובאהבת חינם, זה לא ממני, זה מכל התורמים, לכל מי שבא והוא תרם את זה. שכל הדברי תורה שאמרנו אותם בעזר השם, יהיה לרפואה שלמה של אדל, רחל, בת, דקלה, השם ישמרה וחיה, ולבריאות איתנה, ולהצלחה. של כל משפחת חזן, השם ישמרם ויחיים בעזרת השם, ושאנחנו תמיד נשמע בשורות טובות ונתבשר ברפואה שלמה ובניסים גלויים בעזרת השם. וכל הצילום והעריכה שיש פה היום הם מוקדשים לעילוי נשמת יוסף בן שרה ויצחק שלום בן רחל ולעבדי בן החיים לחיים, לרפואת הרב יחיאל מיכאל שטרן בן רחל, השם ישמרו ויחיהו, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. ולעילוי נשמת, איילה בת בת בתיה. הקדוש ברוך הוא יעלה אותה מעלה מעלה בכל העולמות,
ויתן נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, מי שיצא להזמין שיעור תורה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, שזה 052-977-1033, 052-977-1033. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד על זה ששמעתם אותי. מי ייתן ואנחנו תמיד נגיע לעיר הזאת בבשורות טובות, אמן. ישועות ונחמות, אמן. ושאנחנו נתבשר תמיד ברפואה שלמה, ושכל השיעור הזה גם היה להצלחת כל עם ישראל, אמן. בכל מקום שהם, ולהצלחת החיילים שלנו הקדושים, וכל כוחות הביטחון, ושזה יהיה להצלחת והשבת כל החטופים במהרה בימינו, אמן, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם שוב. רבי חנה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.